טוב, אמא, אז מה, קסטלווניה איך מתקדמת? מאוד יפה. אהבתי את זה. כל הכבוד. טוב, אז אנחנו מדברים על אמא שלי, סבתא אתי. סבתא אתי בת 66, היא שחקנית, היא גיימרית. היא סבתא ל3 נכדים. וכמובן כולנו גיימרים, כולל הנכד הגדול. אני מאוד אוהבת את ההרפתקאות. סיימתי את טום בריידר סיימת עכשיו. ועכשיו אני מקווה לסיים את קסטלווניה. אמא, את תותחית. טוב, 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 אמא, טוב. איזו תותחית. סיימתי, קראתי אותו. תותחית. יש עוד אחד. קדימה. כן, את מסוגלת לקרוא את כולם. יאללה. זהו, גמרתי עליו. איזה יופי. זהו. אני גדולה. לא יקחו את הסכינים. יש עוד אחד. וואי. אני רואה שאת נהנית אימא. טוב, את תסיימי את המשחק הזה, אני עוד שבוע רוצה לבוא, אני רואה שסיימת אותו. ואתה תביא לי עוד משהו עוד דומה? משחקים, עוד משחקים. יש בהרפתקאות? יש, אבל זה משחק באמת קשה, משחק קסטלווניה, זה 2 דיסקים. המשחק הכי קשה? כן, בין הקשים, זה הרבה מחשבה, וכל הכבוד שהגעת עד לפה, יפה מאוד, סחתן עלייך. איזה סבתא, איזה נכדים, סבתא. שיעורים, שמעודדים אותי לשחק את המשחקים האלה. מעודדים. על מי את עובדת, אימא? יאללה, תהני אימא, סיימי את המשחקים.